אז שלום חברים, מה קורה? ברוכים הבאים לסרטון חדש, הוא מטורף, והיום אנחנו ב-one block. שנייה, אז עכשיו רגע, אז אתם יודעים, כמו כל התחלה. וואו, לפיס, זה לא חשבתי שיהיה על ההתחלה. צריכים קצת עצים ודברים. יופי. אני בינתיים אחצוב קצת ואני אחזור אליכם מתי שאני אסיים לחצוב, אני מניח, וקצת לבנות את השטח. אז יאללה ביי. אז חברים, חצבתי קצת ושתגר פה חזיר. אני קשר במיינקראפט, זה לא קשר. זה משהו שחברים שלי אומרים שזה מאוד מטומטם, אבל לדעתי זה לא. קרח. אוקיי, יופי. אני אחזור אליכם כשאני אסיים לחצוב קצת. חבר'ה, תראו, יצא לי מים. עכשיו אני יכול לעשות שנייה הדבר הזה. שנייה רגע, קודם כל זה מה שאני שונא. עכשיו אתם יודעים מים הזה, אני אקח אותו, נשים אותו כאן, אני אקח כזה ונעלה. עכשיו ניקח את המים ונעצור כאן ונוריד את זה אחד למטה, את כל הפלטה. עכשיו נחצוב שני עץ. שורדנו אחד, אני הולך להוריד כאן. אז גם אז זה לא נופל. יש עוד המים, מצחיק. שני נפלתי. טוב, אז עכשיו שהורדנו את כל הפלטה למטה, יהיה לנו הרבה יותר קל לחצוב ולזהות מה הבלוק, וגם לא יקפול לנו זה. בתיבת זה, בתיבת האבק הזאתי, אחרי שאתה חוצב אותה, אני מניסיוני האישי, עכשיו צריך לחכות קצת 10 שניות. אני מהמשחק הראשון שעשיתי הבנתי שהתיבה הזאת היא עוברת שלב. עכשיו עברנו לשלב הבא, יהיה שלב זה שלב של תוך האדמה, אבל לא נראה לי שיהיו דיימנד כרגע. אני סביר להניח שלא יהיו דיימנד. טוב, אז אני אחזור לכם אחרי שאני אחצוב קצת. תראו איזה מין קלמת חזיר. אני לא יודעת.
תראו איזה מנכנץ. אני שונא את זה. טוב. יש כאן ספלינגס. שלא יעלם לי. אני צריך אותו. ספלינג זה אחד הדברים הכי חשובים במשחק. בלי להעליב ספלינג. אוקיי. עכשיו. נהפוך את זה לפלנקס. בדיוק. נהפוך ככה, נעשה ככה. אני בשביל... יו! איזה פשלה. רצה לקפיצה. איזה פשלה. זה היה פשלה. זה היה פשלה. טוב, עכשיו נכין לכלים מעץ. כרגע מה שאני צריך. זה רק אחד כזה. ואחד כזה. כל מה שאני צריך. אוקיי, אז בואו נעשה ככה. עכשיו בואו נחצוב טיפה יותר. לאט. הוא אומר. יצא לנו קפצה. בינתיים תחיה איתי ככה. לא, בוא נהרוג אותה. אני אמרוץ. עכשיו יש לנו צנגר, אנחנו יכולים לשרוד עם זה יותר. בואו שנייה. המלונס טוב לנו זה. בינתיים זה החלק שחוצבים רק. החלק המעצבן. זה החלק המעצבן בשלב. אבל שונא שמזדמנים עצים. תזמנו את העץ בחלקים. זה לא כל הקטע של השלב. וואי, העצים הכי מציקים. זה עצים כאלה. שהעלים שלהם אחרים. אז הם ממש מציקים. כי אז הם חונקים אותך. אתה נכנס לתוך הבלוק, אז הם לא... אתה לא יכול להשתחרר. אז הם עלים ממש מציקים. אני אנסה אולי לשבור את הקרח, אני כבר לא זוכר איזה קרח מביא מה. זה בלו אייס? לא, זה לא הקרח שמביא איתה. אני פשוט אשים אותו כאן. לא, זה הקרח המחליק. אוקיי, אז אני אקיף אותו. כל הצדדים ככה שהוא יהיה באמת מוגן, וזה יעזור לי בלחימה, אבל אני יכול להחליק עליו. נכון, לפעמים צריך כזה משטח חקה כמו באיזה, שאני הייתי שם ומשבתי.
זה מגניב. זה מסתח החלקה. שם תתן את זה נראה לי. צריך לעבור כבר. כזה. זה חלק מעצבן. או, פרה. אז טוב לי. זה ביחד. אתם יודעים שפרות הן חכמות. ברגע שהן מגיעות שאתה שורף אותן, הן ישר הולכות למים. הן יודעות. זה מוג'אנג אמרו את זה. טובות האלה זה כמה שלבים עברתי. זה צמר, זה חשוב. את הלפיד נשים. את הלפיד הוא ממש חשוב. לא יודעת. זה נצטרך. לא, אנחנו יכולים כבר לבשל את זה. טוב. אני יכול לעשות כל דבר אחר. זה מה שאני עושה. תמיד. זה כל... שנייה. רגע. אוקיי, זה הרגיל, כי עד עכשיו לא ירד לי האוכל בכלל. מוזר. טוב. בוא נחזור. כן, לרוב צבע. עכשיו. יש לי פלח אותי. אז אני אחזור אליכם כשאני אסיים. הנה, לא, שנייה רגע, זה העצים, זה העצים. כשהם לא בלוק אחד למטה, זה מציק ברמות. זה מלך חר. טוב, אני אחזור אליכם כשאני... אני מניח כשאני אסיים, נראה לי אסיים את הפרק כשנעבור שלב הבא. כן. או שיגמר לי הזמן לפרק. מוקדם בדם. עכשיו ושכחתי להגיד משהו. אני רק יוטיובר מתחיל, זה הסרטון הראשון שלי.
אז בבקשה סאב ולייק. בבקשה. תחנן, אין לי מצלמה טובה. זו המצלמה של המחשב. זו לא מצלמה שלי. בבקשה סאב ולייק. אני מאוד אשמח. סאב ולייק. עוד אחד. זה סאב ולייק. אני מניח. אני יכול. אבל תפרגנו בלייק אם אהבתם. ונניח. נחזור לכם נראה לי כשאני אסיים. זה נראה לי... זה לא תיבת סוף, אבל זה תיבה אחת לפני תיבת סוף לדעת. מה? איך? אני מתקן. זה לא הגיוני. טוב. אז חבר'ס. עוד מעט. זה גמר לי הזמן של הסרטון. אז בואו נגיע נראה לי שזה הסוף. טוב, אז בבקשה תפרגנו בלייק ובסאב יאללה ביי.